שלום, שם הריקוד צומת. The name of the dance is צומת. השיר שר אותו מוקי. ריקוד שלי ברגל מין על קו המעגל. החל ו. מים, שתיים, שלוש, ארבע, סיבוב. שתיים, צ'ה, צ'ה, צ'ה. שמאל, פתח, לאחור ולפנים, ימין. שתיים, שלוש, ארבע. משקל בימין, צ'ה, צ'ה למרכז, כשכתף שמאל למרכז, שמאל. פתח, לאחור ולפנים. משקל, שתיים, צ'ה, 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 שמאל, פתח ומהתחלה, מים. שלוש, ארבע, סיבוב, שתיים, צ'ה, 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 שמאל. האחורה לפנים, ימין, ימין. משקל, צ'ה, צ'ה, שמאל, פתח. שתיים, לאחור ולפנים, משקל, צ'ה, צ'ה, שמאל, שתיים, לאחור ולפנים. חלק שני, second part, on the line, צ'ה, צ'ה, to the side. Cha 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 and back and turn facing outside. Cha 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 and back and ale na ale outside and back to three. Mime on the line, full turn to the right, sway back and front, and again full turn to the right. Cha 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 kfifa panim achutza shtayim kfifa ale na ale. חזור, שתיים, שלוש. מים, מים, שלוש, ארבע, סיבוב, שתיים, הצידה, אחורה, לפנים. סיבוב, שתיים, וזה כל הריקוד, הוא מתחיל מההתחלה. שתיים, שלוש, ארבע, סיבוב, שתיים, צ'ה, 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 שמאל, שתיים, אחורה, לפנים, ימין, ימין. תודה רבה לכם, רגל ימין. כל הנפילות, כל המשברים, כל הפתרונות, וכל כיוון אליו נפנה, כל מקום שבו נהיה. לפעמים פשוט ולפעמים קשה, לשלוח יד לראות מה יקרה, לחשוב שלא ולקוות שכן, ולנסות לא לקלקל. בסוף זה אנשים וזה הכל יחסי, וכולם מגיעים לצומת. אנחנו עוד נוסעים על אין סוף הדרכים, וכולם מגיעים לצומת. משהו מתחיל כשאחר נגמר, אין יותר אתמול ועוד לא מחר, הכל קורה בדיוק עכשיו, ואם כואב אז שיחב. אולי זה בלימול, אולי ממש ליד, אוכלים את כל דבר אחר מלבד, תמיד בתוך אותו מרדף בעולם הזה המטורף. בסוף זה אנשים, זה הכל יחד.